אנחנו בנויים מרובד שהוא פיזי לגמרי, כן? שזה הגוף, ובתוך זה כבר נכללת הנפש. הרובד הפיזי, מה שנקרא גוף נפש, המערכת גוף נפש, היא בעולם שלי האגו. יש לה צרכים, קר לה, חם לה, היא חרמנית, היא רוצה לשתות, היא רוצה לאכול, היא רוצה לישון, היא עייפה, הכל יש לה. זה המערכת הזאת. אבל היא נמצאת בתקשורת עם הרובד הגבוה של התודעה. זה חלק מהתודעה. אבל יש לה תקשורת ישירה עם הרובד הגבוה של התודעה, וזה הערך שיש לה. וזה הערך הגבוה, הוא נטול אגו. אז לפעמים קוראים לזה נשמה. יש דו-שיח בין המערכת הפיזית, האגו, לבין הקול הזה, שאנחנו קוראים לקול של הנשמה, או הקול של התודעה הגבוהה. יש דו-שיח כל הזמן. אם אתה קשור לקול של הנשמה, אתה יודע לזהות את הרצון שלך, אם הוא מדבר מהמקום של סיפוקים וחסכים וביקורות שאכלת בחיים שלך, או שהוא בעצם מייצג את הערך האמיתי שלך. יש איזה משהו בחושים שלי שאני קולט אם הוא מדייק באמירה של הרצון שלו. ואני לא מפספס. והוא גם כן שם לב פתאום איפה הוא מפספס, איפה הוא לא מפספס. כי כשאתה מתחיל באמת לשאוף להגיד את הרצון האמיתי שלך, אתה בעצמך קולט מתי אתה עובד על עצמך. כי כל בן אדם שהוא מרגיש את הערך שלו, הוא מרגיש נורא חזק. נורא בטוח ונורא שקט. איפה אתה לא מרגיש חזק, בטוח ושקט, איפה שאתה לא מרגיש את הערך שלך. זאת אומרת שהמערכת הזאת שתופסת שליטה על הקול שמדבר אליך אונליין. וכשהקול הזה שמדבר אליך אונליין, אם אתה לומד להקשיב לו, אז אתה עולה על הנתיב הזה של הגשמת הרצון האותנטי. וזה מה שאני עושה. ואז אני שואל אותך, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה?